عادي ما كانت كل شيء مش بيكمل بعد ما أكثر قبل ما تدبين من دواسان من سين فكين كيف اللي من دبين تبين بعلام سلميك ما كلام سبعين أي مكي וגם המטר קודם אך מכאן, הסיפור של הזרם של הסיר הזה מתחיל בתחרות שבגלל וכמעט ואחר החברות. וגם את שיר הימולי של סני. ואי זה מקס וגם כל החברים את הטראומה של סני מיד הם פותחים. מונדו אמר, למה רק החלומות?